הזכות לטיפול רפואי במחיר סביר והגיוני נראית לנו מובנת מאליה. כך גם יכולתנו לסייע לבן הזוג בתקופת מחלה. אבל המקרה של לילה רנם מהכפר זומר חושף שזכות בסיסית זו אינה ניתנת לכולם. بعدين احنا من ناحيه صحيه كمان زوجي نخي بتقدم من التامين الوطني معاش بسيط جدا بيعتبروه غير متزوج رغم انه في عقد زواج فهذا غير معترف فيه كونه ما في هويه اسرائيليه ثاني اني بالنسبه لي ما بسمحوا لي بقياده سياره كونه جوزي نخي فهالشيء صعب يعني انه ما بقود سياره نتامل انه يعطونا شويه من القانون يسمحوا لنا بقياده السيارات على السنه الجديده لا يصير الشيء ابسط بدرجة أولا أنا ما عنديش أولاد فواجهت مشكلة طبية أني أنا جيت أزرع طلبوا مني مبلغ مكلف جدا فما قدرتش בישראל נמצאים כ-20 אלף פלסטינים חסרי מעמד, רבות הן נשים פלסטיניות שנישאו לאזרח ישראלי. הנשים שנותרו ללא גישה לשירותי בריאות ורווחה היו במרכזו של הכנס מעמד לא בריא, שדן באפשרויות לתיקון המצב. אחת הנשים העידה ברעיון שבחודשים האחרונים בהיריון שלי בביתי הייתי מרגישה כאבים אבל לא יכולתי ללכת לביקור רופא. אז פשוט לא הלכתי. אישה אחרת, חולת סכרת למשל, העידה שבהתחלה היא הלכה ורכשה ביטוח בריאות פרטי, היא לא יכלה לתחזק את זה כי זה מאוד יקר כלכלית. אני נחנה טבען מליינין משקל, בסל אישי מה בווקף נאו, לאנו בני דלנה. אני 10 שנים לחסלת על איקאמי, בטרוק כל לבואב לאוסל. בארגון רופאים לזכויות אדם דרשו לנתק את הקשר בין מעמד אזרחי לזכויות חברתיות וביקשו ששרי הרווחה והבריאות יפעילו את סמכותם ויאמצו מודל של תושבות חברתית לעשרות אלפי אנשים, הגברים והמשפחות נפגעי חוק האזרחות.